שלום וברכה. היום אני רוצה לספר לכם סיפור נפלא, לראות כמה מעלה של תפילה של בן אדם שהוא נמצא בקרבת היהודי הרחוק ביותר, כמה זה משפיע עליו. היה פעם אחת אדמו"ר אחד חשוב שהוא יצא עם החסידים שלו, הם היו גולים ממקום למקום, מעיר לעיר, הולכים ומנסים לחזוק את הרבים מבית כנסת לבית כנסת, והנה יום אחד הם יוצאים בכרכרה ודוהרים למקום שהוא שהאדמו"ר אמר להם ללכת לשם. הם יוצאים עם העגלון שלהם, יוצאים מקרבת דרך ונוסעים ודוהרים ודוהרים ודוהרים. אחרי כמה שעות שהם נמצאים בדרך, פתאום העגלון מביא הנחת רווחה. מה קורה? אני לא מבין איפה אנחנו נמצאים. הם נבהלו מאוד, אומרים, מה קרה? מה אתה נבהל? אני לא מכיר איפה אנחנו נמצאים, איבדנו את הדרך, אין לי מושג איפה אנחנו נמצאים. לא יודע מה לעשות עכשיו. הם מנסים אולי להתייעץ עם האדמו"ר, אולי יגיד להם לאן ללכת, אבל האדמו"ר כל שעקוע בלימוד, הוא לא נמצא בעולם הזה בכלל, הם לא יודעים מה לעשות, לא יודעים לקבל החלטה. אחד החסידים שהיה מבוגר שבכולם, אמר לעגלון, תיסע, תמשיך לנסוע ונראה לאן השם ייקח אותנו. טוב, הוא ממשיך באמת בדירה שלו וממשיכים, האדמו"ר לא מרגיש כלום, הוא יושב ועוסק בתורה עד שמגיעים למקום מבוי סתום, נחל שעובר לאורך כל הרוחב של הדרך ואין לאן ללכת. מה עושים עכשיו? הם מרגישים שהם עוצרים, האדמו"ר הרגיש שהם עוצרים, הוא מרים את העיניים שלו ואומר, למה אתם עוצרים? מה קורה? הוא לרב, אל תשאל, העגלון טעה בדרך, אין לו מושג איפה אנחנו נמצאים. הגענו לנחל, לא יודעים מה לעשות. אמר להם, ומי אמר שאי אפשר לעבור בנחל? אמר לו העגלון, הרב, אבל זה משהו שאי אפשר לדעת, זה יכול להיות עמוק מאוד, סוסים לא יכולים לעבור עם כרכרה בצורה כזאת. אמר להם האדמו"ר, ומי אמר שאי אפשר? תמשיך. הוא פחד מאוד, החסידים אמרו לו, תמשיך, הרב אמר להמשיך, תמשיך. טוב, הוא בתחיל אורחים, הוא ממש בפחד גדול, אומר לו, דופק על הסוסים, הסוסים ממשיכים, נכנסים בתוך המים, ובאמת הם חוצים את הנחל הסוער הזה ומגיעים לצד שני. הוא לא מאמין איך הם עשו את זה, הם יוצאים משם, והוא ממשיך כמה עשרות מטרים, הם רואים בית גדול, מפואר, שעומד בצד ימין של הדרך. הם ממש תשושים מעייפות ורעבים, והם מנסים לצעוק לו, הלו, מישהו בבית? פתאום החלון נפתח למעלה בקומה שנייה והוא מסתכל עליהם. מה אתם עושים פה? מאיפה באתם? מהנחל? מהנחל? הוא סגר בטריקה את הדלת, את החלון, ירד למטה ורץ. איזה נחל? איך עברתם בנחל? אתם יודעים איזה עומק הנחל הזה? בחיים לא עבר פה בן אדם. אתם משקרים. הוא בא, מסתכל בגלגלים של הכרכרה, נוגע בגליים של הסוסים, רואה באמת הכל רטוב. אומר, איך עברתם את זה? הוא לא רוצה בזכות הרב שלנו, יש לנו פה איש קדוש. ההוא, זה היה גוי שהתחיל לנשק את הידיים, את הרגליים של הרב. איזה רבי קדוש, תברך אותי. אנחנו רעבים, אנחנו רוצים לאכול משהו, לשתות משהו, לישון. בואו, בשמחה, בואו לבית שלי. הרב אומר, לא רוצים להטריח אותך. איפה יש פה פונדק שאנחנו יכולים ללכת ולשלם ולהיות שם, לשכור מקום, ללון את הלילה, לאכול משהו ולשתות משהו. אמר, אני אגיד לכם את האמת. יש פה כמה רחובות מכאן, יש פה פונדק של יהודי, אבל יהודי רשע ביותר. סליחה שאני אומר לכם, אבל הוא, איך שיהודי מתקרב למקום, הוא מתחיל לקלל ולגדף. הוא מקבל את כולם, אבל אורח יהודי, הוא עושה לו את המוות. אמר הרב, בכל זאת אני רוצה ללכת לשם. אבל אני רוצה שאתה תלווה אותי, תבוא איתי לשם, ואתה תדבר איתו. טוב, ההוא נכנס, התלבש בבית שלו, יצא לדרך איתם לכיוון הפונדק היהודי. היה שעת לילה מאוחרת, הוא צועק לו, מוישה, מי זה צועק לי בשעה כזאת? הוא פותח את החלון, אומר לו, זה אני. כן, מה אתה רוצה? הבאתי לך אורחים חשובים. מה הבאת לי? הבאתי לך אורחים יהודים צדיקים. תגיד, אתה לא מתבייש? התחיל לקלל אותו, תעיף אותם מפה, את המשוקצים האלה, תעיף אותם מכל הרוחות. האומר, תקשיב לי טוב, יש פה יהודי קדוש, שאם אתה תדבר עליו בצורה לא מכובדת, אני נכנס לך הבית, שובר לך את הדלת, מדליק אותך את כל הצריף ביחד איתך. עכשיו, היהודי ידע שהגוי הזה הוא מג'ונן, אחד מהבכירים של הכפר שם, אמר, זה, אני יודע לא להתעסק איתו. הוא ירד למטה, פתח את הדלת, נתן להם להיכנס, ו... הראה להם את המיטות וברח לקומה למעלה, לא להתייחס אליהם. הם נכנסו לשם, ישבו, אכלו, נחו. בבוקר האדמו"ר קם, החסידים קמים ומתכוננים לתפילה. איפה? בתוך הבית של היהודי שונא ישראל הזה. מתכוננים לתפילה,
והם נמצאים כאילו עכשיו נמצאים בתוך הבית הכנסת, שרים, שמחים, איזה תפילה, באיזה שמחה, באיזה הנאה של תפילה. כאילו עכשיו נמצאים בראש שנה וכיפור. היהודי הזה שומע את התפילה, זה מציק לו, מה עכשיו הם עושים בתוך הבית שלי הם עושים את זה? הוא יורד לכיוון למטה ככה בשקט, והנה הוא עומד והוא מסתכל על האדם, איך הוא מתפעל באיזה התלהבות, הוא לא יכול לזוז, הוא עומד על מקומו ופשוט רק עומד ומסתכל. נשבע, הוא לא יכול, הוא ככה עומד ומסתכל מהקסם של התפילה, מתחיל לחדור ללב שלו הרגש. לפני התפילה האדמו"ר אומר להם, איך שאנחנו מסיימים את התפילה? אנחנו עולים לכרכרה וטסים מפה. נתן לאחד החסידים שלו כסף, מה שמגיע לו, איך שמסיימים את התפילה, שים לו את הכסף, בלי כלום, בלי שאלה, בלי שלום, בלי כלום, עולים לעגלה ונוסעים. ההוא עומד מסומר על מקומו ורק מסתכל על התפילה. לא יכול לזוז ימינה או שמאלה. הם מסיימים את התפילה אחרי שעה ארוכה של תפילה מעומק הלב, מתקפלים את התפילין, שמים את הציוד שלהם, ההוא תן לו את הכסף, עולים לעגלה ומתחילים לדור. ההוא לא הבין מה קורה איתו. היהודי הזה הרחוק מתורה ומצוות יוצא החוצה ומסתכל איך העגלה מתרחקת ומתרחקת ומתרחקת. פתאום הוא מקבל תעוזה ומתחיל לרוץ בשיא העוצמה שלו לתפוס את העגלה. בוודאי שהוא לא יכול להשיג את העגלה עם הסוסים, והסוסים הולכים ומתרחקים, והוא רץ שעות על גבי שעות. שעות על גבי שעות הוא מנסה לתפוס אותם, עד שהוא כבר הרגיש שהוא עומד להתעלף. והוא רץ, מגיע בשירות אחרו, קרוב ממש לעגלה עם הסוסים, והוא בום, הוא נופל על הרצפה, מתעלף. האדמו"ר אומר לעגלון, תעצור את העגלה בבקשה, יורד למטה, מאיר אותו, אומר לו, כן, מה קרה? הוא אומר לו, תגיד לי, איך באתם אליי לבית שלי ואתם יוצאים ככה, בלי שאני אעשה לכם סעודה, בלי שאני אשב, אגיד דברי תורה, נודה לקדוש ברוך הוא. אתה אומר לו, מה? אומר לו, כן, איך אתם עושים דבר כזה? אני רוצה עכשיו שתחזרו מיד לבית שלי. טוב? הוא מעלים אותו לכרכרה והם חוזרים חזרה לבית שלו. הוא הולך, מכין להם סעודה כיד המלך, בכשרות המודרת ביותר, עם כל הדברים המיוחדים שיש לכבוד האדמו"ר הזה, לכבוד החסידים שלו. ומאותו יום, היהודי הזה הלך וחזר בתשובה, והתדבק באדמו"ר הזה, על עד שנעשה בעל תשובה גדול. אחים יקרים, תראו מה זה. אחד שהיה שונא תורה ומצוות, היה שונא את האחים שלו היהודים, לא יכל לשמוע אותם, מחרף ומגדף, אבל פעם אחת הוא ראה תפילה של יהודים מעומק הלב, איך זה השפיע עליו. לפעמים אנחנו לא יכולים לדעת. אתה עסוק בתפילה שלך, אתה מברך בכוונה, אתה נמצא בעבודה, אתה נמצא בבית, ליד השכנים, אתה עומד ומתפלל, אתה עומד ומברך, את עומדת ומתפללת, לא יודעת מה זה עושה לחברה שלך, לחבר שלך, אין לנו מושג מה היהודי שמסתכל עלינו, מה זה משפיע הבטן שלו. לפעמים יהודי רוצה להתפלל מנחה, ערבית, והוא פספס את הזמן, תפילה, הוא מרגיש עוד כמה דקות, הוא כבר לא יגיע לבית הכנסת להתפלל בציבור, והוא באמצע תפילה, באמצע נסיעה, הוא עוצר במקום נפתחים בצד הדרך, והוא מתפלל 18 בכביש ראשי, במקום שמותר לעמוד, שהוא יכול להתפלל שם. הוא בצער, למה אני לא בבית הכנסת? אבל הוא לומד ומתפלל שם בחדווה ומעומק הלב, משתדל לכוון במילים. ואנשים עוברים שם, אנשים שקצת רחוקים, ורואים את היהודי הזה שעומד בצד הכביש ומתפלל. אתה לא יכול לדעת מה זה עושה בבטן שלו. תראה איך הוא מדבר עם אבא שלו. אתה עומד במקום עבודה ואתה אומר, ריבונו של עולם, מברך ברכה ראשונה, ברכה אחרונה, בהתלהבות, מילה במילה. הוא שלא שומר תורה ומצוות. לפעמים הוא צריך רק את הניצוץ, שאתה עכשיו עומד ומברך, את עומדת ומברכת, אי אפשר לדעת איך זה משפיע על היהודי, על היהודיה שמסתכלת עלינו. יהי רצון שנזכה להתחזק בתפילה ובברכות, נזכה לחזק את כל עם ישראל לתשובה, לעבודו יתברך, אמן כן יהי רצון.